ג'וסף אקס, שלום. שלום לך. איש עסקים וגם כוכב רשת לא קטן, ואתה מלווה אותנו, את מה שקורה כאן בישראל. כמעט מיד אחרי 7 באוקטובר, באת לישראל, נכון? כן, כן. הגעתי, הייתי בניו יורק באותו יום. Uh, כמו כל היהודים בעולם, הסתכלנו על הטלוויזיה, לא אימנו מה שקורה פה. הלכתי בשמיני, uh, יום אחרי זה, הלכתי למנהטן, חשבתי שיהיה הפגנות בשביל ישראל להגיד שאנחנו בעד ישראל, וראיתי, נגד ישראל, אפילו הגופים היה ברחובות עדיין ולא ידענו מה קורה עדיין. זה עוד לפני שצה״ל תקף והרס ויצר איזשהו נזק? הם צועקים להרוג יהודים ובעד חמאס, ולא האמנתי את זה בחיים שלי. ואני ידעתי שזה הפעם הזה, זה משהו אחר, זה לגמרי אחרת. והגעתי כמה ימים אחרי, המלחמה התחילה עם הבן שלי, הבן שלי היה המילואים הכי צעיר בכל הארץ. הוא הגיע מיד איתי, הוא עזר לי לכמה שבועות לעזור למשפחות והלך ישר לצבא. מה הוא עשה? איך עברה ב... עליו התקופה? הוא היה בגולנצ'יק, הוא היה בגולנצ'יק 12 בתחילה, והוא היה בלבנון, בהר דוב, זה לא היה פשוט, אתה יודע מה קורה בלבנון. איך זה בתור אבא? בתור אבא, אני מאוד, I'm very proud of him. מאוד גאה בו, אבל עדיין עם הרבה חששות. Uh, כל זמן שאני לא הסתכלתי, אין, uh, אין לי את האפ שאומר לי מתי שמגיעים הטילים מהלבנון, uh, בגלל אני לא רוצה לדעת עליהם. זה לא להיות לחוץ. מה אתה למדת במהלך התקופה, תכף נדבר גם על המפגשים ועל העזרה שאתה מעניק, אבל מה למדת על איך שאנחנו בישראל מתמודדים עם הדבר הבאמת מזעזע שקרה לנו וכל המלחמה הזו? אני פגשתי את האנשים הכי מיוחדים בעולם. זה לא פשוט ככה להגיד את זה, זה משהו שאני רואה כל יום. זה אנשים רגילים שעשו סופר-הומן אקטיביטיז באותו יום, לא רק אנשים. באותו יום. הם עושים את זה כל יום. יש אנשים ש... האחדות של ישראל, אני יודע שאתם חושבים שיש התערבות, בה, אבל בדרך כלל האחדות אחרי שבעי של אוקטובר זה מטורף איך זה, ותדעו שזה ככה בכל העולם גם כן. האחדות של, של יהודים בעולם, כולם קיבלו את הצו שמונה, בשבעי של אוקטובר. כל יהודי קיבל את זה. יש אנשים שקיבלו את זה, הם צריכים לה להגיע עם אקדח. אנשים קיבלו את זה, הם צריכים לעזור ככה, כל אחד, וכולם יכולים לעזור. וכשאני פה בארץ, אני רואה ש... דבר ראשון שאין בית שאין לו מת, כל בן אדם יודע, בן אדם שנהרג או שהוא שב, שבוי או הוא לא מגיש טוב בגלל, בגלל שהוא פצוע, בסדר. אין בית שאין לו מת וכולם צריכים עזרה, אבל כולם צריכים עזרה וכולם עוזרים וזה איך זה הולך ואני קטנתי אה, כשאני פוגש אנשים פה. אתמול אני מבין שפגשת את נועה ארגמני ששוחררה מהשבי, מה אתה יכול לספר למפגש? היה מאוד מחמם, זה היה מפגש שאני לא אשכח בחיים שלי, זה ציור של תקווה, כשכל העולם ראינו את הווידאו והתכונות שהם לקחו אותה לעזה, חטפו אותה לעזה, ולא חשבנו בחיים שלנו שיחזרו והיא חזרה ככה, וראיתו, זה היה הציור של התקווה של עם ישראל, זה נתן, וזה הגיע בזמן שכולם הגישו, זה היה 250 יום, כולם, זה היה קצת לחש, וזה הגיע. אני הייתי לא בארץ באותו זמן, אז זה הזמן שרציתי להיות בארץ, אני ידעתי שזה יהיה לכל הפחות 24 שעות של, אני יודע שיש שזה... כל כך הרבה דמעות פה בארץ, אבל לכל הפחות יהיה דמעות לשמחה. אז לפגוש אותה ולראות אותה ולהבין את הסיפור זה מרגש, אבל מה אתה יכול לספר על... מה היא משדרת, אומרת, רוח הדברים לפחות. היא היה, היינו איתה לכמה, you know, היינו במשך זמן איתה, וזה מאוד מרגש, אני לא רוצה לדבר בדיוק, you know, הפרטים, אבל היא אישה, היא בחורה מאוד חזקה, והאימא שלה היא על הרפואה שלמה, קרובה ממש, היא אוהבת את האימא שלה, לא נורמלי, ואיך היא מכבדת, אבל איזה גיבורה היא, מחייכת. כל הזמן, כשאני הגעתי בפנים לחדר לדבר איתה, מחייכת מתחילה עד סוף. ולקחתי תמונה שנייה איתה, בגלל היא לא, לא היה, דין, היא רצה שכולם יראו שהיא... כלומר, חשוב לה שיראו שהיא... את החיוביות, את החיוך. זהו. עכשיו, אחד הדברים שאתה הבנת עם התקופה, זה שהילדים צריכים תשומת לב. כלומר, כולנו מבינים את האסונות ומבינים את הסיפורים שקרו בעוטף עזה והמפונים מהצפון וגם משפחות שכולות ושל משפחות של פצועים ואתה התחלת להבין שהילדים אולי לפעמים נאבדים בדרך. כן. כולם עובדים פה, כולם עסוקים עם המלחמה. ויש ילדים שממש ברחובות והם עבדו את אבא, אימא, יש להם את הילדים, הורים, אה, חצי מהעיר של עפרה ההורים שלהם במילואים, אין, אין גברים פה, כולם במלחמה. התחלתי את הארגון, הילדים שלנו, בגלל זה לא, הילדים פה בארץ זה הילדים של כל עם ישראל בעולם. אין פרונט ליין עכשיו, לא בכפר עזה ולא ביהודה שמרון. הפרונט ליין זה בירושלים, תל אביב, כפר סבא, זה בכל הארץ. וכל הילדים שלנו, זה הילד... ואנחנו, זה האחריות שלנו לטפל בהם, שבגלל... כולם שגרים פה זה במסירת נפש, זה, זה ממש ככה, זה לא קל לגור פה, זה לא, ממש לא קל. במיאמי ללכת ל, ל, לקניות זה מאוד פשוט, פה אני הולך לקניות, הכל זה סיפור. ואתה גר כאן עם אנשים שממש רוצים להרוג אותך, כל אחד, אנחנו מסובב פה. אבל גם כן הפלוס-פייד, זה לכל הפחות, אנחנו יודעים מי האסונים שלנו. <מח> ובחוץ אנחנו לא יודעים בדיוק. ו, ומה, והילדים של כולנו צריכים, צריך להבין מה עובר עליהם. אוקיי, okay, אז so, הילדים, אני התחלתי את העיגון של הילדים שלנו, ממש בגלל, ראיתי שהילדים, אין מישהו שמסדר אה, דברים על המקום, הם צריכים דברים על המקום. יש, יש הממשלה שעוזרת, אבל צריכים דפים ל, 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 לשאול. ו... ויש ארגונים שעושים דברים לעתיד, אני ידעתי שהם צריכים עבודה עזרה עכשיו. זה דברים, זה יכול להיות דברים קטנים, זה יכול להיות ללכת לבתים של אנשים שיש להם, שאבא מת, אבא נהרג, והם צריכים רק את, לצייר את, את הבית עם אורות, mm. לשנה לש, לש, את לשנתן. כל מה שהם צריכים, אנחנו שולחים לילדים עכשיו לקיץ. בקיץ אנחנו עושים הרבה דברים על הילדים, בגלל זה הזמן שהילדים בבית וההורים הולכים, האבא, האמא, מישהו שנוצל, הולכים משוגע. אז אנחנו עושים הרבה פעולות, וזה הכיוון שלי עכשיו, my direction right now, my focus is right now, זה מקום עכשיו לראות שכל הילדים... יהיה להם משהו לעשות בקיץ, ולא, ולא, ולא ל, ל, להיות uh, נטושים, נטושים ומוזנחים. כן. עכשיו, הזכרנו שאתה כוכב רשת, אתה חזק מאוד ברשתות החברתיות, וגם שמה יש מלחמה. מלחמה גדולה. אני לא מסתכל על דברים אחרים, בגלל אני יודע מה קורה פה. אני, הפוקוס שלי זה רק לשים את הדברים. אני לא יכול, uh, I can't compete, אני לא יכול... Uh, להתחרות. להתחרות על ביליונים. של שונאים על זה, יש להם בלי אני לא יכול לזה. אני רק שם הדברים שאנחנו עושים פה, הפעולות, mm -hmm. ואני ראיתי שאני מחזק היהודים. זה מה שה... אני... זה התפקיד שלי, לעשות את העבודה שאנחנו עושים פה עם הארגונים, עם הילדים, וגם כן להביא חיזוק וישוע ולהסביר ו... ולהסב... ליהודים בחוץ בחו"ל מה קורה פה. בגלל אין דומה שמיר לראייה. לראות מה קורה ב... בבתים של יהודים, בעירות, במקומות שקרה את... בשבעי של אוקטובר, אין דומה שמיר, ואני רציתי גם כן שהם יבינו מה קורה. הם יבינו והם יעזרו לנו, וזה בגלל זה אני שם את זה ביחד. טוב, וג'וסף ונקס